סוף השבוע האחרון עלול להיזכר כאירוע מפנה בדרך למלחמה הבאה בדרום. אתמול, רבים יצאו להפגין בדרישה לעצור את האש ולמנוע את המלחמה הבאה. אנחנו, כפטריוטים, צריכים לברך על ההפגנות. זה עדיף על טילים. את הביטחון צריך לשמור, אבל אסור לראות במי שלא מהווה סכנה. ממשלת הפושעים הכינה את הקרקע לטבח! הכינה את הקרקע וירתה, ירתה בלי למצמץ על אזרחים, על ילדים, על נשים שחיפשו את החירות. אסור שההפגנה תסתיים ב16 הרוגים! התמונות האיומות שמגיעות מעזה הן תמונות של צעדה אל הגדר שהסתיימה בטרגדיה נוראית, עם קורבנות בנפש, עם מאות פצועים. אנחנו דורשים לחקור את האירועים האלה. אנחנו דורשים לחקור מי נתן את ההוראה לפתוח באש חיה על מפגינים. המדיניות הכללית של הכיבוש, של המצור, של הליכה לעוד מלחמה, של עוד כוח ועוד כוח ועוד כוח, הן הבעיה האמיתית ולא ההתנהגות הספציפית של חייל כזה או אחר. כל המלחמות סופה להסתיים, ויהודים ופלסטינאים יחיו בשלום ובטחה בשכונות טובה בישראל ופלסטין. השאלה הנשאלת, כמה עוד דם יזרום בנהרות?